התנ"ך זה גם האמונה שלנו וגם השירה שלנו וגם ההיסטוריה שלנו וגם הקוד המוסרי שלנו. זה ספר שאין לו הקבלה, ואי אפשר להאמין שלעיתים כשקוראים את הדברים, שהדברים הללו נכתבו, ועוד יותר מזה, אי אפשר להאמין שעד כמה הם רלוונטיים, עד כמה הם תקפים בימינו אלו. אני שמח שאתם צעירים וצעירות מרחבי העולם היהודי, קודם כל שבאתם לישראל. I'm glad you came to Israel. I'm glad you're studying the Bible. I want you to know it in Hebrew, not Hebrewish. But that'll be for your next visit. ברוכים הבאים ובהצלחה. בהצלחה לכולכם. תודה רבה. תודה רבה לכם. יופי, תודה, שיהיה בהצלחה.